أكيد הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו אוהב את האחדות שיהיה רק בעזרת השם דברים טובים כל מקום, כל פינה שאנחנו שומעים רבותיי סליחות, תפילות, תחנונים, בתי כנסת גם בערים שאי אפשר כל כך לצאת דרך הטלפונים, איזה זעקות אנחנו שומעים דרך הטלפונים עם תינוקות של בית רבן, עם תהילים, עם חיזוקים לכן רבותיי היקרים זה הזמן רבותיי להתאחד כל אחד ואחד להתאמץ, להתאמץ רבותיי בפרט כמו שאומר הנביא חבוב עצבים אפרים, אנחנו. כשאנחנו מחוברים ביחד, כשאנחנו כולנו ביחד, והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה כבוד הדרו, אוהב ככה. השם לא אוהב שאנחנו חס שלום ככה לבבות מפורדים. הקדוש ברוך הוא אוהב שכולנו כאיש אחד בלב אחד. על מי נאמר כאיש אחד בלב אחד? כשכולם מתייפייפים אליך וכולם אומרים לך כל הכבוד לך, אלא גם לפעמים שיש כל מיני עקולי ופשורי, יש כל מיני קושיות, כל מיני דברים, עניינים. ומה האדם עושה? מוותר, מוכן לוותר בשביל מה? לכבוד הקדוש ברוך הוא. מוותר לכבוד השם יתברך. כמה הקדוש ברוך הוא שמח רבותיי. לכן זה הזמן שכל אחד ואחד מאיתנו, כולנו בעזרת השם, כאיש אחד, בלב אחד, להתאמץ, רבותיי, להתאמץ בדבר הזה. באמת, להתאמץ בדבר הזה כמה שאפשר. מי שיכול לעבור אנשי קשר שלו, יבדוק, אולי יש איזה מישהו שקצת יש לו איתו זה, או אפילו אנשי קשר, לפעמים בבית, לפעמים בעבודה, לפעמים בבית הכנסת, לפעמים חברים פה שם, יש לו כל מיני כאלה, קצת עניינים, דיבורים מיותרים, קצת, ומה הוא עושה? הוא מוותר, הוא מוכן להתגמד הכל, בשביל מה? בשביל להרבות שלום מועלם. כמה הקדוש ברוך הוא שמח בדבר הזה רבותיי. זה שהפסוק אומר, חבור עצבים אפרים, אנחנו. מה זה חבור? שהם בחבורה עם ישראל, אפילו עצבים, מה זה עצבים? עצביהם כסף וזהב מעשה ידי אדם, פה להם ולא ידבר, הוא עבודה זרה. אפילו שחס ושלום עובדים עבודה זרה, אומר הקדוש ברוך הוא, אנחנו, אני מניח להם. למה? נמתין להם עוד, יחזרו בתשובה. למה? כיוון שהם בחבורה, שהם באחדות. לא שהקדוש ברוך הוא מוותר, הוא לא ותרן. כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו חייו, אומרת הגמרא. אלא לא ותרן, אלא הוא ממתין, ממתין, ממתין. כשאדם באחדות, כמו שהגמרא בירושלמי מסכת יומא אומרת, פרק א', על דורו של אחאב, דורו של אחאב אומרת הגמרא, היו יוצאים למלחמה והיו לא רק מנצחים, אף אחד מהם לא מת, כולם היו חוזרים. בדורו של דוד המלך היו מנצחים, אבל היו גם קצת מתים. ואילו בדורו של אחאב הולכים למלחמה, מנצחים, חוזרים כולם חיים. שמעת דניאל? מה? אומרת הגמרא, למה? כיוון שלא היה דלתוריה ביניהם, לא היה לשון הרע ביניהם, לא היה דיבורים. כל מיני מחלוקות, מריבות, עניינים כאלה, לא היה. היו שומרים על האחדות. כיוון שהיו שומרים על האחדות, אז הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, אמר אני גם שומר עליהם. אבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים. והקדוש ברוך הוא אומר, אפרים זה שם כללי לכלל ישראל, בן יקיר לי אפרים. אז אומר הקדוש ברוך הוא, כשעם ישראל הם בחבורה, שהם מיוחדים, אז אני אוהב אותם. אני מעביר, מעביר ראשון ראשון. אבל חף שלום להפך השם יציין, לכן רבותיי, זה הזמן, כמה שיותר. כל הזמן צריך להתאחד, לא רק עכשיו, אבל כל שכן אחר, עכשיו, עת צרה היא ליעקב, וממנה יבשע, בכל צרתם לא צר. כמה הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו רחמן מלא רחמים, אמרנו בשמחת תורה, שרנו בלילה, עזור רחמן אלי ישראל, מה זה הרחמן? הרחמן, הקדוש ברוך הוא רחמן, אל רחום וחנון אל כפיים. הקדוש ברוך הוא רחום, ודאי שהוא רחום. הקדוש ברוך הוא רחמן מלא רחמים. אז מה קורה פה? אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. אנחנו לא יודעים מה החשבונות של הקדוש ברוך הוא, כמו שקראנו עכשיו בסליחות, מה אמרנו? היוודע לעיני הכל, טובך וחסדך עמנו. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא ודאי שהוא טוב. כי אתה טוב, הוא מיטיב לכל. הקדוש ברוך הוא טוב, הוא ייטיב לנו, הוא מיטיב לנו, הוא ייטיב לנו. אין דבר רע יורד מן השמיים. אין רע, אין רע. טוב אדוני לכל. ורחמיו על כל מעשה, הכל זה רחמים של השם. אל מלא רחמים. מאיפה אנחנו רחמנים? רק מבקש בכל נותן לנו. מי הבאנו את הרחמים? בורא העולם השתבח שם. הסטייפלר רבותיי, פלא פלאות, הסטייפלר עליו השלום, אבא של רב חיים קניבסקי, שנפטר לפני כמעט 40 שנה כבר. הסטייפלר, הבת שלו, אחת הבנות שלו, תלמנה מסכנה, בעלה נפטר, שם מרחם, והייתה ממררת בבכי, ממש בוכה, בוכה. באו חברות שלה, באו כל מיני לנחם אותה, ובוכות איתה ביחד. אחרי שהלכו כל החברות, אז באה הסטייפלר לבת שלה, אומר לה,
ביתי, כל הכבוד, באמת, כל החברות באו ובכו איתך. אבל אל תחשבי שהם רחמנים יותר מבורא עולם. בורא עולם הוא רחמן יותר מהכל. כל הרחמנות שלנו, רבותיי, זה הכל מהרחמים שבורא עולם. זה לא טיפה מן הים מהרחמנות של הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. אז מה אנחנו מרחמים יותר מהקדוש ברוך הוא? כמו שאמרנו אתמול, רבותיי, הזוהר הקדוש כותב, פרשת צו, אומר הזוהר הקדוש, יום הושענא רבה זה יום גמר הדינים, יום שמחת תורה זה התחלת הרחמים לכל השנה. כך אומר הזוהר הקדוש, שעד מיום ראש השנה, עד הושענא רבה זה דינים לעם ישראל. משמחת תורה, אומר הזוהר הקדוש, לכל השנה מתחילים רחמים. ואומות העולם בדיוק להפך. מראש השנה הם ברחמים, אבל משמחת תורה הם בדינים. אז רבותיי, תראו לכם איזה רחמים אנחנו נמצאים בשמחת תורה. כך אומר הזוהר, זה היום שהקדוש ברוך הוא מתחיל את הרחמים מכאן והלאה לכל השנה על מי עלם ישראל. ביום הזה אומר הקדוש ברוך הוא, לכו כולם, אני נשאר רק עם עם ישראל, נשאר עם עם ישראל, יושב איתם ביחד, צועד איתם ביחד, אומר הזוהר הקדוש, רק אנחנו יושבים עם המלך, משתעשעים איתו, אומר הזוהר, משתעשעים עם המלך ביום שמחת תורה. חג שמחת תורה זה החג הכי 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 שמח. רבותינו אומרים, בכל חג יש מצווה לשמוח ודאי, אבל חג אז שמחת תורה, שמחה יתרה יש בו. גם בראש השנה יש מצווה לשמוח, אבל צריך לדעת איך הגילו ברעדה. הגילו ברעדה בראש השנה זה גילו ברעדה. זה עדיין לא שמחה ממש שלמה, זה גילו ברעדה, זה שילובים. ושמחת תורה, הפך, שמחה יתרה יש בו, רבותינו אומרים. ביום הזה אומר הזוהר הקדוש, שמחה יתרה, עם ישראל השם, הקדוש ברוך הוא, לבד, לבד, רק הם, לי אומות העולם, רק הם. ומה שרוצים, אומר הזוהר, מבקשים מהקדוש ברוך הוא והוא נותן להם. אז איזה יום של רחמים זה, רבותיי, איזה יום שמחת תורה, איזה יום של רחמים זה, וואי וואי וואי. והנה ביום הזה, רבותיי, ביום הזה הקדוש ברוך הוא עושה מה שעושה, ישתבח שמו, מי יעמוד בסוד השם, הנסתרות להשם אלוהינו, מי יודע כמה וכמה וכמה רחמים יש בזה, רבותיי, וואי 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 וואי. וואי, איך אמר הפסוק בנביא, כי רחוק מזרח ממערב, הרחיק ממנו את פשענו. וואי, אתם יודעים מה כתוב פה? איזה מילים. כי רחוק מזרח ממערב, איפה מזרח של העולם, איפה מערב? ככה הרחיק ממנו את פשענו. השם ירחם ויציל, אדם עושה עוונות, בר מינה על שונאי ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מרחם, מרחם, מרחיק, מרחיק, מרחיק את העונש, כי רחוק מזרח ממערב. אוי ואבוי. אז תראו רבותיי, כמה רחמים של הקדוש ברוך הוא. טוב אדוני לכל ורחמם על כל מעשיו. כדאי לכם לשמוע רבותיי את השיעור של אתמול של הרב עמרמי, קודש הקודשים. שעה שלמה דיבר, 45 דקות דיבר, על מה זה אמונה בקדוש ברוך הוא. מה זה להאמין שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. אל רחום וחנון, אל אפיים ורב חסד ואמת. מי חלילה יכול להרר אחר מנתף של הקדוש ברוך הוא? חס ושלום, לא היה ולוי, אוי ואבוי. כל אלה שיראו רבותיי אחרי השואה, שמרחם, 6 מיליון יהודים, איזה צער, איזה צער, אי אפשר לשער, לתאר, לחשוב, לדמיין, לחלום, אי אפשר, אי אפשר, אין מציאות כזאת לחלום על דברים כאלה. שמרחם, ואיזה עינויים, ואיזה קושי, ילדים, נשים, גברים, מי שלא יהיה, ובעוונות הרבים רבותיי, מי שירא רחם מנתיו של הקדוש ברוך הוא, מי שפקר, מי שכפר, מי שעזב את הקדוש ברוך הוא, מה נשאר ממנו? כלום, שום דבר לא נשאר ממנו. היו לנו שכנים רבותיי בירושלים, שהיינו ילדים, שכנים בשכונה, היו גרים, לא יוצאים מהבית אף פעם. שני זקנים גלמודים, לא יוצאים מהבית, לא תראה אותם יוצאים מהבית אף פעם. יהיה פה שם הקולת וזהו, לא יותר מזה. למה? שום דבר, הם כועסים על השם, הם היו ניצולי שואה, והם כועסים על השם, אוי ואבוי, עפרה לפומה היו, כועסים על השם חס ושלום. למה עשה שואה? למה מתו המשפחות שלהם? למה זה? הם ניצלו, נשארו חיים, אבל מסכנים, לא שבת, לא תורה, לא מצוות, לא כלום, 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 זהו. שראו ככה, עד יום אותם, זהו, מתו כבר לפני 4 שנים. היי, לעומת זאת, אלה ששרדו את השואה, רבותיי, וזכו להתקרב, וזכו להתחזק באמונה, כמו הגדול שבהם, הגאון הרבי קוטל, כן, מאלברשטיין, מצאנז, אדמו"ר מצאנז, היה צעיר לימים בזמנו של השואה, צעיר לימים, כמה היה, לא יודע אם היה לו 30,
לא יודע אם היה לו 30 רבותיי, 30 היה לו, כן, 30 היה לו. 11 ילדים, הורי ורבותיי, איבד בשואה, 11 ילדים, ראיתי את התמונה שלו השבוע, איך הוא היה אחרי השואה, צ'ייל, בקושי קצת זה כאן, הכל שחור, 30, אולי 32, לא יותר מזה. 11 ילדים מתו לו בשואה, אשתו מתה בשואה, כל המשפחה מסובבת, למעלה מאלף איש, כולם מעמונות הרבים, הוא היחיד שזכה להישאר, ומה עשה? במקום חסף שלום זה, ההפך, הלך וחזק לא רק את עצמו, חזק את אחרים, היה הולך ממקום למקום ומחזק ומחזק ומחזק, כל מיני ניצולי שואה, מחדיר בהם אמונה, עד שהגיע, הקים עולה של תורה בחוץ לארץ, הקים עולה של תורה, ואחר כך עלה לארץ ישראל, והקים פה עוד פעם מחדש, והתחתן, ברוך השם, פה בארץ ישראל, עוד פעם התחתן, והביא, לא יודע כמה, 5 ילדים כמדומני, שני בנים יש לו היום שיהיו בריאים, אדמורים, אחד אדמור בנתניה, אחד אדמור בחוץ לארץ, ויש לו חתנים תמידי חכמים, וכמה ספרים זכה לחבר, כמה מרן מביא אותו ביבי עומר, זה פלא פלאות, רק איך לראות איך אדם יכול להספיק בדור שלנו, הספקים כאלה גדולים של ידיעת התורה ותשובות בהלכה בכל מיני עניינים שהם, ולהקים בית חולים, לניידו בנתניה, בית חולים ענק, כמה תרומות, כמה כספים, כמה דברים, הכל עשה בשלב השחרקו, והקים מפעל השס, יודעים איזה מפעל השס רבותיי, איזה מפעל עצום של שס, בכל העולם יש את זה, נבחנים, יש כל מיני סוגים של כוללים, יש נבחנים על 30 דף גמר הראשית תוספות כל חודש, יש נבחנים על 50, יש מבחנים על 70 דף, 70 דף בחודש רבותיי, אתם יודעים מה זה 70 דף בחודש? אתה יודע שאלו מה זה 70 דף בחודש? 70 דפי גמרא כל חודש ניבחן, גמרא ראשית תוספות, טע, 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 כל אלים שלמים, זה כל הלימוד תורה שלהם. זה כל שעות, כל יום 7-8 שעות, תוחנים, מבחנים, אין משחקים, הכל הדעת ישר והפוך. איזה ידיעת התורה, איזה גאונות בתורה הייתה לו, ואיזה תפילות, אתה קורא בספר, איזה תפילות, איזה בחיות. לא התפילה של כיפור. תפילה רגילה, יום חול רגיל, איזה מנחה, שחרית, איזה בחיות, איך מתחנן להשם, איזה עוצמות. מי לא היה מגיע? גדולי עולם היו באים לראות איך הוא מתפלל. גדולי עולם שגדולי הדור היו באים לראות איך הוא מתפלל. לקבל יראת שמיים, לקבל קדושה. זה רבותיי אדם שזכה לקחת את הקושי ואת הצער הגדול, את הכאב הגדול, ולהאמין שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. אל מלך יושב על כיסא רחמים, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, הוא מתנהג בחסידות, הכל זה חסידות של השם, חסידות של השם, הכל זה חסידות, חסידות רבותיי, מי אנחנו, מי יכול חס ושלום להרר, אחי אני אומר את זה רבותיי, לא שחס ושלום פה מישהו מהרר, חס ושלום, אבל להגיד לאחרים, לפעמים יש אנשים במשפחה שלהם, חברים שלהם, מכרים שלהם, לפעמים רואים אנשים ברחוב, פולטים כל מיני מילים, מה? למה? על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מחורי האף הגדול הזה? אוי ואבוי. חס ושלום רבותיי, חס ושלום השם אצלנו. חלילה לאדם מלחשוב, מלדמיין אפילו שאלות כאלו, חס ושלום. הכל השתבח שם הקדוש ברוך הוא. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. זה צריך להחדיר רבותיי. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אף אחד לא יכול לדעת, רק בורא עולם משתבח שמו. לא כדאי גם לאדם לשאול שאלות. מי ששואל למה, מעלים אותו למעלה. אתה רוצה שאלות, יש לך, אתה רוצה תשובות? יעשו לו קומה שנייה, יעלו אותו שם, יראה את כל התשובות. אתם יודעים, מרן היה רגיל לספר על הרמב"ן. הרמב"ן קודש הקודשים, רבנו משה בן נחמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מרן היה רגיל לספר על הרמב"ן, הרמב"ן עליו השלום, היה לו תלמיד אחד שחלה בחולי גדול בר מינן על שונאי ישראל. והלך, לפני שהוא נפטר, שם לו הרמב"ן פתק, אמר לו, שכתב לו כמה שאלות שהוא לא מבין, שביקש ממנו שבשאלות האלה יגיע לעולם הבא וייתן לו תשובות. שיבוא אליו אחר כך בחלום וייתן לו תשובות. כך ביקש הרמב"ן היה מקובל אדיר, וייתן לו תשובות. טוב, וכך עשה. יותם, שים את המזגן על קור, זה לא קור. אתה שומע, והנה מוריי ורבותיי, הרמב"ן שם לו את הפתק הזה כשהוא נפטר, וחיכה לו 30 יום,
ביום השלושים מגיע התלמיד של הרמב"ן, התלמיד של הרמב"ן מגיע בחלום לרמב"ן ואומר לו, תסלח לי כבוד הרב. אומר רמב"ן, תאומת רמב"ן, רבותיי, זה אי אפשר, מי אפשר להשחרר ולהבין מי זה היה רמב"ן בכלל? רבו של הרשב"א, של הרדב"א, של רבנו, של חברו של רבנו, היה מחותן עם רבנו יונה. זה דור, דור דעה, דור אחרי הרמב"ם, זה פלא ואפלא. אז אומר לו, התלמיד שלו אומר לו, תדע לך כבוד הרב, כל השאלות שכבודו שאל, זה רק בגלל שכבודו נמצא פה בעולם הזה. אם הרב היה נמצא בעולם הבא למעלה, לא היה שום שאלה. הוא אומר, לכן התביישתי לשאול. הוא אומר, הוא הגיע לעולם הבא, הוא כבר רואה שאין שום שאלות. אחרי דבר הרב, לא שאלתי, כי אין מה לשאול. זה כששמע הכל מובן. אז אם מלא שחוק פינו ולשוננו רינה, בשוב אדוני את שיבת ציון היינו כחולמים. אז אם מלא שחוק פינו ולשוננו רינה. פה, בום, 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 קושיות, לא מבינים כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, חכה, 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 חכה מעט, חכה, חכה מעט, יבוא משיח, אז אם מלא שחוק פינו, פתאום, למה, למה שיבוא משיח פתאום נבין את הכל, למה? יובל, למה שמשיח יבוא פתאום נבין את הכל, למה? למה? אומר, למה, אתה יודע למה? הפסוק אומר, ומלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים יחסים. הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה כבוד הדרו, ייתן כל כך דעה בעולם. שהדעה תהיה חזקה כל כך, היום אנחנו מוגבלים, אין לנו שכל להבין. יש ילד, אתן לך דוגמה, משה, יש דוגמה למשל ילד, נכון? יש ילד, אומר לאבא שלו, אבא למה ככה? אתה מכיר, יודעים ככה זה, אבא למה ככה? יש דברים שאבא לא יכול להסביר לילד, הוא גם אם רוצה להסביר לו, הוא לא יבין. אז מה אבא אומר לו? תסמוך עליי, אני יודע מה אני עושה. לא, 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 אני רוצה להבין, אתה לא תצליח להבין. ילד צריך להבין שיש דברים שהגדולים מבינים והוא לא מבין. אותו דבר אנחנו רבתחנו ילדים. העולם הבא זה, שמה זה משהו אחר. פה אנחנו מוגבלים. השכל שלנו מוגבל. אז אם השכל שלנו מוגבל, אנחנו לא יכולים להבין רבותיי דברים שקורים בשמיים, למה ככה ולמה לא ככה ולמה כן ככה. אז מה אנחנו עושים? לא שואלים שאלות, רק מאמינים בבורא עולם. אתם יודעים, יש אור החיים הקדוש פלא ואפלא רבותיי. על הפרשה, על הפרשה שלנו, אומר אור החיים הקדוש, כן, בפרשה בעזרת השם נקרא בסימנה תבוא פרשת בראשית. דניאל, בפרשת בראשית, מה כתוב שם? אחד הדברים, אחרי שקין עשה מעשה קשה, קין הרג את הבל אחיו, קין הרג את הבל אחיו. כמו שהפסוק אומר, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. למה כל דמי רבותינו אומרים? כי קין לא ידע. קין הוא הרוצח הראשון, הוא לא ידע איך רוצחים, איפה רוצחים, הוא לא ידע, חותכים את הראש, חותכים את היד, חותכים את הרגל, מאיפה אדם מת, הוא לא ידע. אז הוא ניסה מכל מיני מקומות לחתוך את הבל, מהיד, מהרגל, מפה, עד שמת. כל דמי, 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 דמים, לא דם אחד, דמים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, איפה הבל אחיך? יהיה הבל אחיך. ואז קין, איזה תשובות יש לו? מה, השומר אחי אנוכי? אני לא שומר עליו. היי אמר לה, הקדוש ברוך הוא, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, עבורה האדמה, וואו וואו וואו. ואחר כך, הקדוש ברוך הוא אומר לו, נע ונע תהיה בארץ. בא קין, מה אומר? מריבונו של עולם, גדול עווני מנשוא, הן גירשת אותי היום, ועל פני כל הארץ. אז מה יהיה? והיה כל מוציא ירגני? קין אומר, ריבונו של עולם, ברגע שאתה הסרת את ההשגחה ממני, אתה שומע, מיר, מה אומר קין לקדוש ברוך הוא? ברגע שאתה הסרת את ההשגחה ממני, אז כל מוציאי ירגני. אז מה יהיה איתי, ריבונו של עולם, מה יהיה איתי? וישם השם לקין אות לבלתי יעקות אותו כל מוציאו. שואל אור החיים הקדוש, מה? קין מקבל פרס? קין מקבל אות מהקדוש ברוך הוא שלו לבלתי יעקות אותו כל מוציאו? לכבוד מה הפרס הזה? על מה הפרס? הוא רוצח, מגיע לעונש. למה הקדוש ברוך הוא אומר לקין? אות, אני שם לך אות. למה? על מה מגיע לו הפרס שמירה? כך שואל אור החיים הקדוש. אתם מבינים את השאלה רבותיי? על מה מגיע הפרס? למה מגיע לו פרס? אתה יודע מה אומר אור החיים הקדוש? אומר אור החיים הקדוש, רבותינו אמרו, יהודי שעושה מצווה, המצווה הזאת היא חקוקה על מצחו. אדם עושה מצווה, יש לו אות על המצח של המצווה. קין עשה מצווה, איזו מצווה קין עשה?
איזו מצווה אומר אורחיים הקדוש, איזו מצווה קיין עשה. אתה יודע מה עשה קיין? קיין האמין בקדוש ברוך הוא, שרק הקדוש ברוך הוא שומר עליו ולא אף אחד אחר. אתה שומע משה מה אומר אורחיים הקדוש? קיין האמין, קיין אומר לבונו של עולם, מה? והיה כל מוציאי יהרגני? אם אתה לא שומר עליי, אז מי ישמור עליי? כל מוציאי יהרגני? רק אתה יכול לשמור עליי, מי ישמור עליי? קיין מראה שהוא בוטח רק בקדוש ברוך הוא, לא בחרב ולא בחנית ולא בשום דבר, רק בורא עולם שומר עליי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה? אתה כזה מאמין? אתה כזה בוטח בי חזק שרק אני שומר עליך? אני שם לך עוד, זה עוד, זה עוד, זה עוד, שם לך עוד, לבלתי יעקות אותו כל מוצאו, אף אחד לא יוכל להרוג אותך. למה אתה כזה בעל אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא? וואי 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 וואי. הבנת, אני רואה מה כתוב פה? זה פלא פלאות, רוצח. תראו מה זה כוח של אמונה וביטחון בבורא עולם. אדם שמאמין בוטח בהשם חזק, שום דבר לא יעזור, שום דבר לא יוכל עליו, שום דבר לא יוכל עליו. מי שמאמין בהשם חזק, שום דבר לא יוכל עליו. אפילו מובעל עבירות, כמו שהפסוק אומר, איך שם הכתוב שם, רבים החורבים לרשע, והבוטח באדוני, חסד יסובבנו. רבים החורבים למי? לרשע, הוא רשע, איזה רשע? הוא לא הגנב, הוא רוצח, הוא רוצח, מגיע לו, נהרוג אותו, מי שרוצח בתורה מה עושים לו? הרג, הרג, אדם שרצח את חברו בתורה, חייב הרג, סקילה שרפה הרג. ופה מה הקדוש ברוך הוא עושה? במקום שייתן לו איזה אחת ויגמור עליו על קין? לא, בדיוק להפך, שם לו עוד שלא יגמור אותו. אבל למה ריבונו של עולם? מגיע לו מיטה, למה? לא אומר אורחיים הקדוש כי הוא בוטח בהשם, הוא מאמין שרק השם שומר עליו. אז אם רק השם שומר עליו, קין לא אמר אני, אתה יודע מה? הקדוש ברוך הוא אמר עכשיו יהיה ככה וזה, אז כועס עליי, אני עכשיו יהיה כולים מחומש, אשים ככה כל מיני כלי זין עליי, אשים אקדחים, אשים חרמות, אשים דברים שאף אחד לא יוכל עליי. לא, קין ידע שהכל זה דברים בטלים. קין ידע שהכל זה דברים בטלים. אז מה הלך קין? הלך ישר למקור, אומר ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, והיה כל מוציא ירגן, מה ככה תעזב אותי? אין מי שישמור עליי? אמר לך יחואה, אתה כזה חזק, אתה כזה בעל אמונה, אני שומר עליך. אני שם לך עוד אף אחד יוכל עליך. אומר החתם סופר, מוריי ורבותיי היקרים, בואי איזה חתם סופר רבותיי. אומר החתם סופר, מוריי. אומר החתם סופר, אומר החתם סופר. כתוב אצל, היום העירה שלו, הנה, זכינו. אומר החתם סופר, אתה יודע מה אומר החתם סופר שלום? זה פלא פלאות. אומר החתם סופר, על אברהם אבינו כתוב, פרשה, לך לך, כתוב שמה שהוא הלך להציל את לוט, נכון? ארבעה מלאכים, מלחמו חמישה, לקחו את לוט בשבי, ואז הלך אברהם אבינו, להציל את לוט. ומה עושה? מה עושה אברהם? צריך להילחם, להציל את לוט. אז מה הפסוק אומר? ייתן כעפר חרבו, כקש, נדף קשתו. אומר החתם סופר, פירוש פלא פלאות, פלא פלאות. מה אנחנו מבינים כל הזמן? שייתן כעפר חרבו, אברהם אבינו לוקח עפר, זורק, קונה חיצים, קשת. אומר החתם סופר, פירוש אחר. אומר החתם סופר, שנראה לומר, איזה פירוש רבותיי, שלא שמעתן אוזן מעולם. אומר החתם סופר, ונראה לומר, שגם אברהם אבינו התנהג במידת העולם. מה פירוש? הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות השתדלות. האדם יוצא למלחמה, צריך השתדלות. איך הפסוק אומר? כי תצא למלחמה לאויביך, ונתנה השם. אומר רבי חיים ויטל, מה זה כי תצא למלחמה? כי תלחם. מה זה כי תצא? לא! לא, אומר רבי חיים ויטל, לא כי תלחם. לא, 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 אף אחד לא יש לך ללחם. אתה רק תצא למלחמה. אתה רק תצא. אל תעשה את ההשתדלות. לא אתה נלחם. השם ילחם לכם. אתה נלחם? מי אתה שתלחם? רק בורא עולם נלחם, אתה רק עושה את ההשתדלות, כי השם אמר, כתוב בתורה, עשות את ההשתדלות, כך כתוב בירושלמי, יכול לשב אדם מחיבוק ידיים, תלמוד אמר וברכתיך בכל אשר, תעשה, תעשה משהו, תעשה משהו, כי הוא נותן לך ברכה, אבל לא להשתגע, תעשה משהו.
אז אומר, כי תצא למלחמה. אומר אברהם אבינו, אבל אני צריך לצאת, מה אני עושה? אברהם אבינו לקח, אומר, לקח חרב. אבל מה אומר אברהם? אני לוקח את החרב. לא בשביל שאני עכשיו בחרב הזה מאמין שיקרה משהו. לא, החרב הזה דברים בטלים. להשם הישועה. הקדוש ברוך הוא מושיע, זה לא החרב. אני בוטח בחרב, ודאי שלא בוטח בהשם. אבל צריך השתדלות. אז אני לוקח את החרב. אבל מה אני מחשיב את החרב, אומר אברהם? כמו מה? כמו קש. ייתן כעפר חרבו, כקש נידף קשתו. הוא לוקח קשת, הוא לוקח חרב. אז הוא אומר, לא, זה סתם, זה עפר. זה כמו עפר, זה כלום. אני יודע שזה כלום, אומר אברהם. אז למה אתה לוקח עפר? כי השם אמר. השם אמר לעשות השתדלות, לא יותר מזה. לא שהעפר מושיע אותי, לא שהחרב מושיע אותי, ודאי שלא. כמו שעפר לא מושיע, גם החרב לא מושיע. שבדל הקדוש ברוך הוא בין עפר לחרב, שום אפקה מינה לבוא עולם. אם בוא עולם יוצא גם מאה חרבות לא יעזור כלום. לכן כמה צריך להיזהר, רבותיי, לא להתבלבל. יש אנשים מדברים, וואו, אתה יודע מה זה? תוך 24 שעות, תוך 48 שעות, השגנו 300 אלף חיילים. מבצע חסר תקדים, 300 אלף. תירגע. אדוני, תירגע, לא 300 אלף חיילים ולא שום דבר, רק בורא עולם. רק בורא עולם, השתדלות צריך לעשות, נכון, אבל חלילה לנו להתבלבל ולחשוב שאולי זה יושיע אותנו, חס ושלום, חס ושלום רבותיי. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני לא נזכיר. איך אומר הרב? ברמז, מרן אמר רמז יפה. אמר, מרן, מלחמת יום הכיפורים, אז ביקשו ממרן ללכת לעודד את החיילים. אז מרן אמר להם, כתוב אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו יש פסק. יש פסק, ואנחנו יש פסק. בשם השם, למה יש פסק? היה צריך לעשות פסק לפני כן. אלה ברכב ואלה בסוסים, פסיק. ואנחנו בשם השם נזכיר. למה עשת פסק אחרי ואנחנו? אלא יגיד לך, תשמע, אלה הגויים ברכב ובסוסים. ואנחנו, עם ישראל, גם צריכים רכב וסוסים, כי השם אמר צריך לעשות התדלות. אבל לא זה העיקר. אצל הגויים, הרכב והסוסים זה העיקר, הם בוטחים ברכב ובסוסים. אז הקדוש ברוך הוא נותן להם בכל, לפי הכוחות שלכם. אבל עם ישראל זה לא קשור לרכב וסוסים. ואנחנו גם יש רכב וסוסים, אבל בשם אדוני אלוהינו נזכיר. אנחנו מאמינים שהרכב והסוסים זה שום דבר. הרכב והסוסים זה שום דבר. זה סך הכל השתדלות מינימלית שהשם אמר לעשות ועושים. זהו, לא יותר מזה. לא יותר מזה, רבותיי. לא יותר מזה. כמו שהפסוק אומר על אלישע הנביא, בשעה שבאו להילחם עם מלך ישראל, באו בלחץ כולם, באו לאלישע, מה עושים? אז היה השמש, אומר לו, כבוד הרב, יש פה, לא יודעים מה לעשות. מה אמר לו? אמר לו, זה הכל בסדר. אומר לו, מה נדאג? בוא, אמר לו, בוא. מה עשה לו אלישע? העביר לו את היד, אמר, תסתכל עכשיו, וואו, פתאום מלא חיילים, של מי? מלאכים, שבאו לעזור לעם ישראל, אמר לו, אתה רואה? כל זה אתה יודע שיש פה? אתה לא יודע שיש פה, מה אתה רוצה? מה אתה פחד? זה רבותיי היקרים, משתבח שמה הקדוש ברוך הוא. יש מלאכים שבאים לעזור לעם ישראל, מלאכים, מלאכים. לכן רבותיי, אנחנו כמה שיותר צריכים לחזק. מי שיש לו במשפחה, חברים, חיילים, כל מיני. הוא מתקשר אליי איזה בחור, בישיבה פתח תקווה, אומר לי, כל החברים שלי, אומר לי, בקושי נשארו לי חברים. כולם הוציאו אותם למלחמה, הוציאו אותם לצבא. אומר, אני נשארתי בישיבה לבד עם עוד כמה אחדים בודדים. אמרתי לו, אשריך, כל הכבוד לך. שב תלמד תורה להצלחתם. שב תלמד תורה. אמרתי לו, עד רבה, אתה תיקח. הוא עשה דבר גדול. הוא עושה, רושם עכשיו, כל בחור ישיבה, אברך שמוכן ללמוד להצלחת חייל. נפש, איך כתוב שמה? אלף למטה. יש חיילים, הוא מחפש כל מיני כוללים, כל מיני ישיבות, והוא לוקח. מספר אברכים, נגיד 10 אברכים, להצלחת 10 חיילים. זה, להצלחת זה, ככה, עושה רשימות, השרב. אומר לי איזה יופי, אומר לי איזה ביקוש נהיה, אנשים רוצים, שרב ישראל, השתבח שמו. זה רבותיי היקרים לדעת, שזה העיקר, זה העיקר. התורה שלנו, הגוני מגנה והסולי מסע, רק התורה שאומרת עלינו. אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר, רבותיי. עושים את ההשתדלות וצריכים לעשות, אבל כל התחכומים והכל, מישהו חלם פעם שאימח שמה וזכה מלץ מי האדם האלה יעשו מנהרות מתחת האדמה? מי חלם על דבר כזה? אף אחד בחלום שלו, לא יודע מה, לא חלם שהם יבואו מכל מיני מתחת האדמה, מאיזה מנהרות, מאיזה? מאיזה הקדוש ברוך הוא מראה לנו, תדע לך, אל תפתח באף אדם, אל תפתחו בבן אדם שאין לנו תשועה,
תצא רוחו לשום לאדמתו, ביום הוא עבדו שתונתיו. אז מה? אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על אדוני אלה, מה זה סברו? תקוותו על השם, עיניך אליך, הסברו, אנחנו סומכים על השם, מקווים לשם. אז אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על השם אלוהיו, אשרי אדם שבוטח בהשם, מקווה אלינו יחזק, וקווה אל השם עוד פעם, קווה וחזור וקווה, זה רבותיי. לא זה ולא זה, אשור לא ישענו על סוס ונרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, שום דבר, איך הפסוק אומר? על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. מה הקשר? אומר הרב דבר נפלא, אשר בך ירוחם יתום, כמו אדם שהוא יתום מסכן. אין לו על מי להישען מסכן, אין לו אבא, אין לו אמא, אין לו כלום. אז מה, אז אין לו על מי להישען, אין לו על מי, רק בורא העולם. הוא מרגיש שזהו, זהו, אין. קל לו כל הקיצים. אבי יתומים ודיין אלמנות, הוא מרגיש זהו, רק בורא העולם. השתבח שמו. אומר, תדע לך, אדם שזוכה ללכת למלחמה, מרגיש את עצמו כמו יתום, ובנו של עולם אין לי על מי לסמוך, לא יודע כלום, לא חרב ולא חנית, לא טנק ולא כתותח ולא אקדח, רק אתה בורא העולם. הוא אומר, זה הקדוש ברוך הוא אומר, אני מרחם עליו. אשר בך ירוחם. מי אומר, על סוס לא נרכב, אשור לא ישענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו. שום דבר לא סומך לו על השור, לא על אמריקה, לא על אף אחד, לא על הסוסים, אבל מי כן? רק בורא העולם. ויגידו, קחו ככה איתי, אני מוחל לך, אני איתך. זה תראו רבותיי כמה, אה? כן, רבי משה, מה אומר? משלום. מה שאמרת עכשיו, כשהרבה חיילים, כן. שמושים עשה, תאטלת קטנה, כולה. רגע, תקשיב, מישהו הזמין 10,000 ומשה הזמין עכשיו 100. השתבח שם עליו. איזה יופי. למה יצאתי לחזרתי? איזה יופי. כתבנו את ה... ראית את זה קידוש השם? הנה, אמר לי היה מישהו משקמה, מיישוב שקמה, שהם עומדים ומחלקים טליתות, טליתות קטנים. זה המגן, זה עבודת מגן. זה המגן, בדיוק. אז בא מישהו אחר משקמה, אומר לי, הם מחלקים טליתות? אומר לי, אני מחלק חוברות שבת. ככה אמר לי, אומר לי, אני עכשיו הולך לאשדוד, קונה חוברות שבת של הלכה והגדה, אומר, אני אחלק להם חוברות שבת. אומר, זה השתבח שם הקדוש ברוך הוא. הנה יופי, השתבח שם הקדוש ברוך הוא. תראו מה זה רבותיי. זה כמה רבותיי, צער גדול. אמר לי אתמול אחותי, אמרות הרבים, קרוב משפחה של בעלה, חייל, שהלך שם מרחם, היה הלוויה שלו שלשום, שם מרחם. איזה צער, חייל שהיה כבר נפגע באיזה מלחמה אחת והיה בזה, הצילו אותו ברוך השם בשיקום והכל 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 ולפני חודשיים יצא מהשיקום וחזר בחזרה לצבא, קיבל תפקיד גדול והשם מרחם רבותיי, איזה צער, איזה צער רבותיי. לכן רבותיי, אנחנו חייבים, חייבים רבותיי לדעת להגביר את מידת הרחמים, עוד סליחות, חנונים, תפילות. אנחנו עושים פה כמה דקות, סך הכל חצי שעה אולי, סליחות, חנונים, אבל כל אחד ואחד משך היום רבותיי. ממש, יאמר לזכותם שכל מיני משפחות שאני שומע, לא עוזבים את התהילים מהיד, לא עוזבים את התהילים מהיד, ממש. אפילו בנות שיהיו בריאות שאוהבות לקרוא כל מיני ספרים, השם ירחם עליהם. היסטריקה, כל מיני דברים בתהילים, לא יודע מה יצא להם מהספרים האלה, מה הטעם בזה? יש בנות ככה, חרדיות אני מדבר אפילו, אוהבות לקרוא כל מיני ספרים כאלה עבים, של 700, 800 עמודים, סתם שריפת זמן, מסכנים. אומרים, אין לנו ביטול תורה, קוראים, זה סתם. יש גם בנים משובשים שקוראים דברים כאלה. אבל ברוך השם זה, חזרו אותנו בתשובה. אבל עכשיו ברוך השם, שום דבר. לא אף אחד לא פתחת, לא היסטריקה ולא בטיח ולא שום דבר, רק תהילים, כל המטרה אותם תהילים, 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 בוכים להשם, מתחננים להשם. לכן רבותיי, עכשיו אין איזה לילה, לא לילה, כל פינה וזווית, כל אפשרות שהיא. אדם קם באמצע הלילה, רואה שהוא לא ישן, יקום, יקרא ברכות התורה, השם יקרא תהילים, שחיילים רבותיי. כל מיני מציאויות נמצאים קשים ביותר, איפה הנעדרים מסכנים, איפה החטופים, השם ירחם מסכנים, כל אחד באשר הוא, גברים, נשים, מבוגרים, אני יודע מה, ילדים, ילדות, אשר תילוקים, השם ירחם ויציל, חבר רבותיי, כמה שיותר, כמה שיותר. הגמרא מסכת תענית אומרת, כל אדם, עומד הגמרא מסכת תענית, מוריי ורבותיי, כל אדם שזוכה, שמשתתף בצער הציבור, זוכה ורואה בנחמת ציבור. ככה אומרת הגמרא מסכת תענית על הפסוקים מלאכיו, יצווה לך לשמורך בכל דרכך. אומרת הגמרא ששני מלאכי השרת מלווים את האדם כל הזמן.
כל אדם יש לו שני מלאכים, כי מלאכה וצווה לך, לשמוכה בכל דרך, שומרים עליו איפה שהוא הולך. אבל עכשיו, כשהם רואים שהוא משתתף בצער הציבור, ואכפת לו מצער הציבור, וכואב לו, וקורא תהילים, ולומד תורה, ומתחזק, ומשתדל, ומתאמץ, אז מברכים אותו שיזכה לראות גם בנחמה של הציבור, בשמחה של הציבור. אבל אם חס ושלום, הולך, שלום עלייך נפשי, אני אוכל, שותה, מבלבל את המוח, מקשקש, כאילו ימים רגילים, ולא אכפת לו מאחרים, אוי ואבוי. שמים שני ידיו עליו, את השני ידיים שלהם, המלאכים שמים על הראש של האיש הזה, ומה אומרים עליו? פלוני שלא ישתתף בצער הציבור, אל יראה בנחמת ציבור, חס ושלום. הוא לא יזכה לראות בשמחה של הציבור. לכן אדרבה, להפך, כל אחד ואחד ישתדל, בבית, לומר לאשתו, לבניו, לבנותיו, לא להישאר אדישים, לקרוא תהילים, לקרוא תהילים, לקרוא תהילים, לקרוא את החנונים של השם, להתפלל, לזעוק להשם, ללמוד תורה, תורה, גוני מגנה והצולי מסלע, אנחנו מאמינים שהתורה שמגינה עלינו, התורה שומרת עלינו, נדב, עכשיו יש חופש, אתה לא הולך לבית ספר, תקח לך מה שאתה יכול בבית, תהילים, קח לך איזה ספר, איזה הלכה, איזה בהלכה בהגדה, משהו שאתה יכול, תשב, תלמד, תקרא, תעשה לכבוד השם יתברך, תדע לך, כל מילה של תורה, בפרט, הגמרא בשבת דף קי"ט, מה אומרת לנו? אומרת הגמרא שמה, אין העולם מתקיים אלא בשביל הבל פיהם של תינוקות של בית רבן. העולם קיים בזכות מה? הבל פיהם, מה זה הבל פיהם? ההבל של התורה, שהם אומרים תורה, הילדים, הרכים האלה, לפני גיל בר מצווה, אומרים תורה, אומרים תפילה, העולם מתקיים בזכות ההבל של הפה שלהם. בחיים פלאג'י כותב, משות חיים ביד, אומר כבר דרשו ראשי, דורשי רשומות, כתוב בלשון רכה, תשבור גרם. אומר לשון רכה, אז הכנה, ילדים הרכים. ילדים הרכים, תשבור ראשי תיבות, תינוקות של בית רבן, גרם גזרות רעות מבטלים. על ידי אהבל פיהם תינוקות של בית רבן, שלומדים תורה, קוראים תהילים, גזרות רעות מתבטלים. תראו מה זה רבותיי, תראו מה זה, השתבח שמה הקדוש ברוך הוא. לשון רכה, תשבור גרם. לכן רבותיי היקרים, כמה שיותר, איך מסביר הגאון רבי יעקב רוקח, יש את הספר מעטה תהילה על תהילים, אומר זה פירוש הפסוק, מפי עוללים ויונקים, יסד את העוז, להשבית אויב ומתנקן. מה פירוש? אומר, מפי עוללים, הפה, הפה של העוללים, הפה של התינוקים, הפה של הילדים הרכים שאומרים תהילים, ואומרים פסוקים, ואומרים תורה, הפה הקדוש שלהם, מה יוצא מזה? להשבית אויב ומתנקם. על ידי זה משבית את כל האויבים, כל המקטרגים, כל המסטינים, מלמעלה ומלמטה. לכן, גם אתה משה, לנכדים שלך, תגיד להם, יש לך נכדים קטנים, לא? רק אחד יש לך? למה רק אחד? אמרת, יש לו מלא נכדים, אמרת לי השבוע. אתה עשתי ברי, אתה שומע? אתה משה, תגיד לנכדים שלך שלום, אתה שומע? שיקראו תהילים. בסדר, אבל שיקראו תהילים, הילדים, ותביא להם תהילים, אפילו לא יודעים לקרוא, תגיד להם שיגידו אחריך. תגיד להם שיגידו אחריך. יש יהודי אחד יקר, רבי אליעזר נקי, השם ישמרו בחייהו. כל יום, כל השנה, מאז היה מלחמה, לא זוכר איזה אחת המלחמות לפני כמה שנים, מאז כל ערב, רבותיי, כל יום, הוא יושב במשך שעה בבית הכנסת מוסיוף, נתנו לו אחד בבית הכנסת שם, כל ערב באים ילדים, שיר, למעלות, אומר שתי מילים, שלוש, וחוזרים אחריו, כי יש ילדים קטנים שלא יודעים. אפילו באומן, היינו באומן בראש השנה, ויש לו שם בית כנסת ענקית, שאני לא יודע, אולי 3,000 איש יכולים להיכנס שם, משהו ענק, ראיתי פלא ופלא, וזה שלט גדול, מ-3 עד 4, מלא, בלי עין הרע, מלא ילדים, בן פורת יוסף, והוא אומר, וכולם אתה שומע צעקות, שיר, למעל, אתה יודע איזה גזרות רעות זה מבטא. אתה יודע מה, זה הגמרא אומרת, אין העולם מתקיים אלא בהבל פיהם של תינוקות של בית רבן. מי אומר את זה? הגמרא אומר את זה, רבי יוחנן אומר את זה בגמרא שבת קי"ט. מי יכול לחלוק על רבי יוחנן? אז אדם שזכה, יש לו ברוך השם נכדים, יש לו ילדים קטנים, יזכיר אותם, אפילו ישחל אותם מדברים. שמעת מאור? איפה מאור? שחל אותם מדברים, שחל אותם מדברים. יגיד לו, תקרא כל פרק, אתן לך 10 אגורות. פרק תהילים, מה זה פרק תהילים? צריך יותר מזה, לא צריך יותר מזה. הוא יכול לקרוא לך, או 10 פרקים. חשדל אותם מדברים. או ייתן להם, תקראו תהילים של שבת, תן לכם איזה טילון, תן לכם איזה במבה, תן לכם במבה מתוקה. משהו, עקר, ככה זה, מה, זה ילדים. לא כולם עכשיו יש להם חשק לקרוא כל הזמן.
לכן כמה זה חשוב, כמה זה חשוב אותי, לעורר, לעורר את הילדים, מאיר, לעורר את הילדים, וממשית גם שם, איפה אתה גם ממשית, לא? לעורר אותם שם, לדבר על זה, תפילת שחרית בבוקר, לדבר על זה, לעורר, יש אנשים לא הולכים לעבודה עכשיו, לא כלום, נמצאים בבתים, יעוררו את הילדים שלהם, לקרוא, אפילו מי שהולך לעבודה, יגיד לילד שלו, אתה תקרא היום 20 פרקים, תן לך כך וכך, העיקר תקרא, זה חשוב, הדברים האלה כאן מצילים. טוב, אנחנו רבותיי, התחלנו אתמול, הלכות של משיב הרוח ומוריד הגשם. התחלנו ברוך השם, והסברנו את ההלכה, שאם אדם שכח ולא אמר משיב הרוח ומוריד הגשם, אז מה הדין שלו יובל, מה הדין שלו, מי שלא אמר משיב הרוח, ונזכר באמצע הברכה. אמר מוריד הטל, ונזכר כשאמר למשל, והוא מקיים אמונתו לשנה עפר, נזכר שמה. אז מה הדין עכשיו? צריך לתקן. איך מתקן? איפה שהוא נזכר, שמה מתקן. הוא מקיים אותו לשנה עפר, יגיד שמה, משיב הרוח, מוריד הגשם, וימשיך משמה ועלה. מי חמוך אמר גברות. אבל אם הוא נזכר בסוף הברכה, אמר, ונאמן אתה להחיות מתים. ונזכר, לא אמרתי משיב הרוח. לכן כמה זה חשוב רבותיי, שהחזן וגם הציבור יגידו בקול רם, שאנשים הם כאילו מפחדים להגיד בקול, תגיד בקול רם, משיב הרוח ומוריד הגשם, אז זה יזכיר לציבור, שאנשים שוכחים לפעמים, מה יעשו מסכנים? הטרודים, בולבלים מסכנים, אבל הידי שאתה משה אומר בקול רם, אתה מזכיר לציבור, אז זה חשוב שאדם מזכיר, שלושה, ארבעה, אחד דברים בקול רם, זה כבר נותן תזכורת לאנשים, לכן הוא לא אמרו בקול רם, הוא מסכן שכח, הוא הגיע ולמעט על אחד מתים, פתאום יותם אמר, משיב הרוח. נזכר. מה יעשה עכשיו? הוא יגיד, אמר לחיות מתים, שמה. יגיד, משיב הרוח מוריד הגשם, אבל צריך לחזור ולומר שוב, ונאמן אתה לחיות מתים. למה? כיוון שהסברנו אתמול, כיוון שתמיד סמוך לחתימה, צריך שיהיה מאותו עניין של החתימה. מה החתימה? ברוך אתה השם, בחיי המתים. אז סמוך לחתימה, ונאמן אתה לחיות מתים. זה מעניין. כמו שאומרים, מלך עוזר ומושיע הוא מגן, ברוך אתה השם, מגן אברהם. זה מעניין. אז גם פה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה השם, בחיי המתים. לכן, אחרי שתיקן ואמר, משיב רוח ומוריד הגשם, יחזור לומר שוב, ונאמן אתה לחיות מתים, ימשיך ברוך אתה השם, בחיי המתים. כל זה מתי? שנזכר ברגע האחרון, כלומר בסוף הברכה. אבל אם הוא נזכר באמצע הברכה, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. פה נזכר שהוא לא אמר משיב הרוח. מה יעשה? יגיד עכשיו, משיב הרוח מוריד הגשם, וימשיך ונאמן אתה לחיות מתים. לא צריך לחזור, אתה גיבור. למה? אומר המשנה ברורה, כיוון שחכמים לא אמרו איפה להגיד משיב הרוח מוריד הגשם. במשנה, מסכת ברכות, מסכת עין כתוב, מזכירים גבורות גשמים בתחיית המתים. אז מה אמרה המשנה? מזכירים גבורות גשמים בתחיית המתים, לא אמרה איפה, בתחיית המתים, בברכה של תחיית המתים, לא אמרה איפה. לכן, לא משנה איפה שהזכיר, העיקר שהזכיר. לכן צריך לשים לב לזה רבותיי, כדי שסתם לא יתאה לחזור או לא לחזור. עוד דבר חשוב רבותיי, אתם יודעים, יש בנביא, כתוב שם, בנביא יהושע כתוב, שבשעה שיהושע בן נון, הוא כבש את יריחו. איך הוא כבש את יריחו? הוא עשה שבע הקפות. יריחו הייתה, ויריחו סוגרת ומסוגרת, הייתה מלאה כשפים. ובדרך הטבע לא היה אפשר לכבוש את יריחו. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, נתן לעם ישראל כוח. מעל הטבע זה ודאי. איך אפשר עם ישראל כזה קטן לנצח 31 מלכים? כל מלך זה צבא. בארץ כנען היו 31 מלכים, ואת כולם טק, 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 להרוג את כולם וכסח אותם. זה נס גדול, ניסים גדולים בלי סוף, ודאי. יריחו הייתה סוגרת ומסוגרת, והקדוש ברוך הוא אמר ליהושע בן נון, איך נעשה? יהיה נס יותר גדול עכשיו, בלי מלחמה, בלי כלום. אתם מנצחים את יריחו, איך בלי מלחמה? תעשו הקפות, תעשו הקפות. מתי זה היה? ביום שבת, ציווה הקדוש ברוך הוא את יהושע בן נון, ועשו שבע הקפות. עשו שבע הקפות על יריחו, עם שופרות, תפילות להשם, משתבח שם אחרי שבע הקפות, וטיפול החומה תחתיה. נפלה החומה, ונכנסו והרגו בהם, השתבח שם עולם. והנה, אחרי כל הסיפור הזה, כיוון שעשו את זה בשבת, הרי בשבת כבשו את יריחו. לכן, אז זה היה ציווי של השם, אין בעיה, פיקוח נפש, הכל בסדר. אבל כיוון שזה היה בשבת, אמר יהושע בן נון, אף אחד לא ייהנה מכל השלל, כל מה שהיו נלחמים עם ישראל, השלל.
אף אחד לא ייהנה מהשלל הזה, כדי לא ליהנות במעשה שבת. זה א' וב', כן? ירוחו, אסור לבנות אותה יותר. ירוחו תישאר ככה, חריבו את ירוחו תישאר ככה. תל אבנים, לא תיבנה עוד. ככה גזר יהושע בן נון. ואמר שמי שיעבור על החרם הזה ויבנה את ירוחו, אז כתוב בפסוק, בבחורו ייסדנה ובצערו יציב דלתיה. כלומר, כשהוא יעשה יסודות, יסדנה, יעשה יסודות לעיר, הבן שלו הראשון ימות, הבכור ימות. ולאט לאט כל הבנים שלו ימותו. עד הבן האחרון, ובצערו יציב דלתיה. מתי שהוא יסגור את העיר, כלומר שיעשה דלתות לעיר, פעם היו עושים דלתות לעיר, שיעשה דלתות, אז הבן שלו הקטן ימות. ככה גזר יהושע בן נון. והנה, היה רשע אחד. מי זה הרשע הזה? קראו לו חיאל. חיאל היה קבלן בניין, והיה בונה בניינים. הוא היה גר בבית אל, חיאל בית האלי. הוא היה גיסו של מי? של אחיו הרשע. היה גיסו של אחיו מלך ישראל. היה רשע, אין לו חלק לא רבה. והנה, חיאל הזה הרשע, כמו גיסו, שניהם רשעים. הוא לא מאמין ביהושע בן נון, מה אכפת לו יהושע בן נון? הוא קבלן, הוא רוצה להרוויח כסף. הלך ומה עשה? הביא פועלים ובנה את יריחו. בנה את העיר יריחו. והנה, כשהתחיל לבנות את יריחו, מת הבן שלו הראשון. כמו שאמר יהושע, ככה נהיה. מת הבן שלו הראשון. המשיך לבנות, עוד בן מת. עוד בן מת. כל הבנים שלו מתו. כשגמר את העיר, הבן שלו האחרון, קראו לו סגוב. זה הבן שלו האחרון, גם הוא מת. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר, אליהו הנביא היה באותה תקופה, אמר לו, לך, תנחם אבלים. את מי תנחם? את חיל. את חיל אני אנחם, רשע מרושע, אז אני אנחם אותו. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לך תנחם אותו. סוף סוף הוא גיסו של אחיו, כבוד המלכות, לך תנחם אותו. טוב, אמר אליהו הנביא, ריבונו של עולם, אם אני הולך לנחם אותו, אתה יודע, אני כנו קינאתי להשם, אני לא יכול ככה לסבול, אלה אנשים רשעים, אלה יכולים לדבר כל מיני דברים נגדך, יעשו דברים, אני לא אעמוד, אני מסוגל להעניש אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, מה שתגזור אני מקיים, אל תפחד. אתה תגזור משהו אני מקיים. אמר אין בעיה. הלך אליהו הנביא כציווי השם לנחם את חיל. ואז הוא מגיע, היה שם, בדיוק באותה שעה מי היה שם? אחאב. הוא נמצא שם, והיה איזה אדם אחד שגם כן בא לנחם. אז האדם הזה שואל את חיאל, אומר לו, תגיד לי, אתה רואה, בנית את יריחו, הבן הראשון מת. המשכת לבנות, הבן השני מת, השלישי מת, הרביעי מת. למה המשכת לבנות? אתה רואה שיהושע בן נון קילל. מי שיבנה בבחורו יסדנה ובצורו יציב דלתיה. אז למה המשכת לקלל? כך שואל אותו אדם את מי? את חיאל. חיאל לא ענה לו. מי ענה לו? אחאב, אחאב, אידיוט קופץ בראש. אחאב אמר לו, אה? אומר לו לאותו אדם, ליד אליהו הנביא. אומר לו, תגיד לי, מי יותר צדיק, יהושע בן נון או משה רבנו? אומר לו, משה רבנו, הוא הרב, יהושע הוא התלמיד. אומר לו, אם הקללה של הרב לא התקיימה, הקללה של התלמיד תתקיים? הקללה של הרב, משה רבנו, מה אמר? כתוב בתורה, בקריאת שמע, שמרו לכם, פן יפתה לבכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים. עבדו עבודה זרה, מה כתוב אחר כך? ועצר את השמיים, ולא יהיה מטר. אז אין לא יהיה מטר. והנה מה הנה? אומר לו, איזה גשם יש? הם הולכים, הם העם הרשע הזה, הולכים לעבודה זרה, הולכים לכנסייה, אומר לו, מרוב שיש כל כך הרבה גשם, אני לא יכול ללכת מהר, אני צריך להרים את הבגדים שלי שלא יתרטב, עד כדי כך. שלא יתרטבו הבגדים בשלוליות של המים. אז אם הקללה של הרב לא התקיימה, הקללה של התלמיד התקיים, כאב לו לאליהו הנביא לשמוע תשובות כאלה. אתם מורדים בטובה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו רחום וחנון, איך אפיים, ממתין, מחכה, נותן גשם. ואתם מזלזלים? לכן אמר אליהו הנביא, ואומר אליהו תשביע, חי השם נשבע. חי השם אם יהיה טל ומטר, כי אם לפי דברי, נשבע לא יהיה טל ומטר, עד שני. ככה. ומאז 3 שנים לא ירדו גשמים. 3 שנים. לא נלך עכשיו בכל הסיפור וכולי וכולי רבותיי, אחרי 3 שנים. אחרי 3 שנים רבותיי, של עם ישראל, רעב, צמא, אליהו הנביא מה עושה בינתיים? הוא הקדוש ברוך הוא שלח אותו למדבר דמשק, היו לו עורבים שמכלכלים אותו, לחם ובשר, אחר כך הלך לאישה,
הצרפית בצרפת שמה, והייתה מאכילה אותו, עד שראה הקדוש ברוך הוא שאליה הנביא מרגיש טוב, הוא לא חסר לו, הוא לא מרגיש בצערם של ישראל. אז הקדוש ברוך הוא עשה שבנה של אותה אישה ימות בלילה, ואז אמרה לו, תראה, מה באת פה להזכיר את עמוני? כל לפני שהיית פה, אני הייתי נחשבת צדיקה לעומת התושבים. עכשיו אתה באת לפה, מה אני לעומתם? שום דבר. אז לכן הקדוש ברוך הוא ראה ככה, לקח את הבן שלה. אז היה הנביא עשה מה שעשה, והחיה את הבן שלה. ואז השתבח שם הקדוש ברוך הוא, אמר לו לאליהו, לך תראה אל אחאב, תעשו סולחה, ואז מה תעשו? תעשה סולחה, ואני אוריד גשם. הלך אליהו הנביא, ואמר לאחאב, אני מקצר את הסיפור, כן? אמר לאחאב, אתם רוצים גשם? בואו נעשה שתי מזבחות. מזבח אחד, אני אקריב קורבן להשם. אתם מאמינים, לא מאמינים להשם, מאמינים לעבודה זרה. אתם תקריבו קורבן לבעל, הבעל זה עבודה זרה שלהם. ואיפה שתרד אש מהשמיים, סימן שזה אמיתי. אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו. אמר אחאב, אין בעיה. עכשיו, אחאב, כמה שהוא רשע, הוא לא טיפש. הוא יודע שאש מהשמיים לא תצא. ויש מה שהיא תצא בשביל עבודה זרה, ודאי שלא, אז מה הוא עשה? הלך ולקח, עשו מזבח של אבנים, של עבודה זרה, ושמו, יודעים שלא ירד להם אש, מה עשו? לקחו את חיאל בית האלי, חיאל הזה, לקחו אותו, ואמרו לו, אתה נעשה לך מנהרה מלמטה. כמו המחבלים עושים מנהרה, עשו לו מנהרה למטה. שמו אותו למטה, ואמרו לו, כשאנחנו נצעק, הבעל ענינו, הבעל ענינו, אתה תדליק אש מלמטה, והנה נגיד הנה יצא אש. ככה, ככה רשעים האלה זה במור לעשות. הביאו לו מצית, הביאו לו דברים, וככה עשו. והנה, לקחו את הפר, לקחו את הפר אשר נתן להם אליהו. לא כתוב, למה אשר נתן להם? כי הפר לא רצה לזוז. אבל מה? אני אזוז לעבודה זרה? למה? למה הפר השני ילך לשחיטה לכבוד השם, וזה ילך לעבודה זרה? לא הסכים. אז מה עשה? אליהו הנביא אמר לו, בוא, כמו שהתקדש עם שמיים על ידי חברך, כך התקדש עם שמיים על ידך, שיורו שלא תרדש מהשמיים. הסכים, אמר לו, הפר, אם אתה תמסור אותי לידם, אני מסכים. הפר מדבר עם אליהו הנביא. ואז מסר להם אליהו את הפר, לקחו אותו, שחטו אותו, עכשיו מחכים שתרדש מהשמיים. אז מה הם עשו? התחילו לצעוק, הבעל ענינו, הבעל ענינו. אין קול ואין עונה ואין קשב. למה? מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה נס, שלח נחש אחד קטנצ'יק, הקיש את מי? את חיאל מתחת האדמה, הקיש אותו שם, הרג אותו, זהו מת. עכשיו הם צועקים, הבעל עלינו, הם מתכוונים למי? לחיאל שידליק את האש, אבל הוא מת, זמר, הלך. והבעל עלינו, עלינו, אין קול ואין עונה ואין קשב. אז כתוב שם, ויהי בעלות המנחה, הגיע כבר צהריים, אליהו הנביא התחיל להטל בהם, צחוק עליהם. אמר להם, מה אתם כל כך, מהצער שלהם, הלכו להכות בעצמם, ברמחים, הכות. אמר להם, אולי, תשמעו, אולי, כיסיח וכיסיג לו. אולי הוא הלך ככה לשירותים, הבעל שלכם, עבודה זרה, אולי הוא הלך לשירותים, הלך לעשות שרחב שם, אולי הוא הלך ככה לסוח בשדה, לסוח עם איזה מישהו לדבר איתו, תחכו לו עמד, הוא יבוא, הוא יחזור. צחק עליהם, כל הדברים בטלים, כיסיח וכיסיג לו. אולי יקץ ובישן, אולי האלוהים שלכם, הוא עבודה זרה, הוא עייף, הוא הלך לישון. ככה היה צוחק עליהם אליהו הנביא, עד שראו שכבר אין להם ברירה, אמר להם אליהו, נו מה יהיה? אמרו, טוב, תעשה אתה עכשיו. ואז הלך אליהו הנביא, שחט את הפר, אמר להם, תשימו מלא מים, מילאו את כל התעלה שסביב למזבח, מלא מים, מים, בישנו וישלשו, מלא דליים של מים שמו. שלא יגידו, אולי שם איזה נפט, אולי שם משהו. ואז התחיל לצעוק, אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, ענני השם, ענני. למה פעמיים ענני? ענני אחד שתרד אש מהשמיים. וענני השני שלא יאמרו, מעשה כשפים, אלה רשעים אלה. גם אם יראו אש מהשמיים, יגידו, הוא עשה כשוף. אז כדי שלא יגידו, גם אז הוא יתפלל. שלא יגידו שהוא עשה כשוף. כן. ואז שהתפלל אליהו הנביא, פתצה אש ותרד אש מהשמיים, ואכלה את הקורבן, ואת המים אשר בתעלה לחיך. גם את המים, מים גוברים על האש, פה היה נס, המים, האש שרפה את המים, לא ישאר אפילו טיפה אחת. ואז ראו כולם, ויצעקו, השם הוא אלוהים, השם הוא אלוהים. לכן רבותיי היקרים וחשובים,
כמו שאמרנו בתחילת השיעור, חלילה להתבלבל, אוי ואבוי למי שיתבלבל רבותיי. אוי ואבוי למי שיתבלבל, יגיד, על מה עשה השם ככה, אוי ואבוי לו. מי שיתבלבל הוא יאכל קש, תזהרו לכם. כמו אותם אנשים שהתבלבלו בשואה, הפסידו את כל עולמם, עולם הזה ועולם הבא. אבל מי שלא יתבלבל, עד רבה, תחזק באמונה בקדוש ברוך הוא. תחזק בשמירת שבת רבותיי, כמו שהוא הרבנים, חס ושלום השבת תובעת את עלבונה. השבת מבקשת מהשם שישמרו אותה, ושמרו בני ישראל את השבת. איך השיר, כי ישמר השבת, מי חיבר אותו? רבי אברהם, אבן עזרא. מה אמר? כי ישמר השבת, אלה שמרני, רבותיי יקרים, צריך להתחזק בשמירת שבת. יש אנשים מסכנים, גדלו בכל מיני בתי ספר, הם לא אשמים. שמו אותם בזילמן, בליימן, בגינסבורג, בבגין, ברבין, בגבריאל, בגהינם, בכף הקלע, שמו אותם שם, מה מלמדים שם? תורה מלמדים שם, יראת שמיים מלמדים שם, אמונה בקדוש ברוך הוא, מורים, מורות בבתי ספר, מורים, בני אדם באו מהקוף, מסכנים, מסכנים, עמי ארצות, מסכנים. אבל עדיין אנחנו צריכים לדעת שזה לא זו הדרך ולא זו העיר, אדרבה, להתחזק בשמירת השבת, כל אחד ואחד רבותיי, קריאה עצמו בלי נדר, שתדל כל יום, לפחות שתי הלכות בהלכות שבת. גם אתה לבין, שמעת? אפילו שכבר סיימת את כל השבת יומי, עוד פעם, עוד פעם, שתי הלכות כל יום הלכות שבת, כל יום. לחזק, השבת היא שומרת עלינו רבותיי, כל יום, ולא רק זה, כל אחד ישתדל רבותיי, לקחת על עצמו לפחות 20 חברות שבת, יקנה בכסף מלא, 20 חברות שבת, יש כל מיני סוגים, יש מקוצר ולא מקוצר, יקנה ויחלק לאנשים שילמדו הלכות שבת, לאנשים שיתחזקו רבותיי. עכשיו הלבבות פתוחים, אמרו לי היום המפיצים, אומרים לי, אתה לא יודע הרב מה הולך, הם נמצאים במרכז הארץ, בראשון לציון, ביבנה, בכל מיני מקומות, אומר, הסופרים מפוצצים אנשים, אין מקום לזוז, למה הפחדים שחס ושלום לא יהיה משהו, באים, קונים מלא אוכל, מלא, אומר לי, מלא חילונים, אומר, שם אנחנו הולכים, כי אמרתי להם, בהתחלה, אתמול, הלכו לבית חולים, שם יש מלא משפחות של פצועים, יתנו להם חברות שבת, אמרו, היום אבל עדיף ללכת לסופרים, שם מלא אנשים, הרבה יותר אנשים באים שם, השם ירחם, הולכים שם עכשיו, עכשיו בשעות האלה שאנחנו מדברים פה, הם הולכים שם ומזכים את הרבים, חברות של שבת וטהרה, כל אחד ואחד רבותיי, קח על עצמו לפחות, בלי נדר, בלי נדר, לפחות 20 חברות שבת, או שיפיץ בעצמו אם הוא יכול, הכי טוב, אם לא, יש מי שיפיץ בשבילו, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יראה, שאנחנו מחזקים את שמירת השבת, ודאי, הפורה סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, בשבת, לא אומרים שומר את עמו ישראל, בערבית מה אנחנו אומרים? שומר את עמו ישראל. בשבת? לא, מה אומרים? בהשכיבנו, הפורס סוכת שלום. למה לא אומרים שומר את עמו ישראל? מרתור, כי השבת היא שומרת עלינו. מי ששומר את השבת, השבת שומרת עליו. אז יזכנו השם, שיתקן בנו הפסוק בישעיה, לא ישמע עוד חמאס בארצך, שוד ושבר בגבולייך, וקראת ישועה חומותייך, ושעריך תהילה, במהרה, בימינו, אמן ואמן. רבי חיה מן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. יגדל, תקדש ויעבר. אמן.